שלום, בשיעור הזה אני נותן לכם סקירה קצרה על איך לעשות מצגות או עבודה אינטראקטיבית בשביל האינטרנט בתוך תוכנת ה-InDesign. אז הנה פתחתי 4 עמודים, ומה שאני הולך לעשות, אני רוצה אותם בזוגות, 2-2. זה הברירת מחדל שלו, עושה אחד עמוד ראשון לבד ועמוד רביעי לבד, והסיבה לזה זה בגלל שהוא עושה כריכה. ותמיד הכריכה היא לבד, כלומר אם יש לנו עמודים זוגיים, העמודים הפנימיים, תמיד הכריכה היא לבד, יש את העמוד הראשון ואת העמוד האחרון, הכריכה הראשונה והכריכה האחרונה. ומה שאני הולך לעשות, קודם כל, זה לעשות אותם כזוגות. בשביל זה אני עושה כפתור ימני, ואני לוחץ פה על Allow Document Page to Shuffle. ועכשיו, מה שנשאר לי לעשות, אני יכול לגרור את זה בצורה כזאת. אוקיי? סליחה, להוריד את ה-V, זה כבר היה לי. אוקיי, שלא יהיה פה V. ואז אני פשוט גורר את זה. אתם רואים, יש לי חץ כזה מצד שמאל. עכשיו הדף הזה נעמד מצד שמאל. לוקח את העמוד הרביעי, ויש לי 1, 2, 3, 4. אוקיי, יש לי 2 זוגות. אני יכול גם להוסיף עמודים. בצורה כזאת. עכשיו יש לי 6 עמודים. אוקיי, אני אוסיף פה קצת גרפיקה מעבודה קודמת. לדוגמה, אני אקח את זאת, ואני אדביק אותה כאן. אוקיי, זאת המודעה. כרגע לא כל כך משנה לי, המודעה הזאת לא ממש משנה לי, כי בלאו הכי אני משתמש בזה רק בתור דוגמה. וניקח גם את המודעות האלה. ונלך לפה. אני אדביק אותם. החוברת שם היא קצת יותר קטנה, אבל זה כרגע לא משנה לי, אני משתמש בזה רק בתור דוגמה. לא אכפת לי האיכות ולא אכפת לי איך זה הולך להיות. נשים אותה ככה באמצע, בצורה כזאת. אוקיי, אז יש לי פה קצת תוכן. ניקח עוד מודעה, עוד מודעה. ניקח את המודעה הזאת. אוקיי. ואת המודעה הזאת. בסדר, אז מה שיצא לי, אם אני מסתכל פה על Preview Mode, יש לי פה כמה מודעות, קצת טקסט. אני רוצה להפוך את זה לחוברת אינטראקטיבית בשביל להעלות את זה אולי אחרי זה לאתר אינטרנט, או לשלוח למישהו, לעשות מזה מצגת. מה שאני עושה, אני צריך להוסיף כפתורים. אז אני אלך למאסטר פייג' שלי. כן, אני עושה שכבה חדשה רק בשביל הנוחות. נקרא לזה buttons. ואני עכשיו הולך ליצור כפתורים. עכשיו, אני יכול לקחת ציור מאילוסטרייטור או ממקום אחר. כרגע אני מראה לכם רק את העיקרון. אז אני מצייר איזשהו מרובע, מלבן. שהמלבן הזה הולך להיות כפתור. אני הולך להפוך אותו לאינטראקטיבי. אז אני הולך ל-Window, Interactive, buttons, ושימו לב, הוא נותן לי פה 3 אופציות. עכשיו, כפתור, יש לו אופציה ברגע שהוא במנוחה, יש לו הופעה מתי שאנחנו מזיזים עליו, גוררים עליו את העכבר, ויש לנו מצב שבו אנחנו מקליקים עליו. אז אני לוחץ פה פשוט, והנה הוא כבר מראה לי שהוא כפתור על ידי האייקון הזה. זה הצבע שלו. עכשיו אני לוחץ פה, עכשיו הוא ב-Rollover, במצב Rollover, והוא יהיה צהוב. וכשאני מקליק עליו, בקליק הוא יהיה אדום. אז מה קורה? אני יכול להסתכל מה בעצם עשיתי על הכפתור הקטן פה. אוקיי, שימו לב, הוא ורוד, כמו כאן, שזה המצב שלו ברגע שהוא במנוחה. ברגע שאני מעביר עליו את העכבר הוא צהוב, וברגע שאני מקליק עליו הוא אדום, בצורה כזאת. אבל הכפתור שלי עדיין לא עושה כלום. קודם כל אני משכפל אותו פה בצד ימין,
Shift ו-Alt. אם אתם רואים, אז הכפתור הזה משכפל את עצמו, בכל המצגות. אני לוחץ עליו, ועכשיו אני צריך להוסיף לו אינטראקטיביות. מה יקרה כשאני לוחץ על הכפתור הזה? הרי הכפתורים האלה זהים בכל העמודים. אני רוצה שהכפתור הזה פשוט ילך אחורה, והכפתור הזה ילך קדימה. אז קודם כל אני נותן לו שם, יש פה בטן 1, וזה בטן 2. מבחינתי זה בסדר. אני לוחץ פה על הפלוס הקטן, ופה יש לי אינטראקטיביות. מה אני יכול לעשות עם הכפתור הזה? אז הראשון, Go to Destination, זה ללכת לעמוד מסוים. כלומר, אולי יש לי כפתור שילך לי לתוכן עניינים, לדוגמה. פה אני יכול ללכת לעמוד הכי ראשון, לעמוד הכי אחרון, לעמוד הבא, לעמוד הקודם, לפתוח איזשהו קישור באתר, להראות או להחביא כפתורים, לנגן קול, לנגן וידאו, וכל הכפתורים פה זה בשביל קובץ מסוג SWF, כלומר קובץ של פלאש, שזה רק לאתר אינטרנט. כל הכפתורים פה זה קובץ שהוא PDF, גם יכול להיות לאינטרנט, אבל הוא לרוב מולד למחשב. ופה אני יכול לנגן אנימציה, ללכת לאיזשהו עמוד, או ללכת לאיזשהו state. סטייטים אנחנו נלמד קצת יותר מאוחר. כרגע אני פשוט רוצה שהכפתור הזה ילך לעמוד הקודם, לשקופית הקודמת, והכפתור הזה ילך לעמוד הבא. אז אני לוחץ עליו, לוחץ פה על הפלוס, ו-go to previous page, לך לעמוד הבא. כלומר, מה קורה לו? on release, מתי שאני משחרר את הכפתור, הוא ילך לעמוד הקודם. יש לי פה כמה אופציות, on release, on click, ברגע שאני מקליק. כלומר, on release זה מקליק ומשחרר, כלומר אני עושה את הפעולה הזאת. הקלקתי ושחררתי. זה on release. on roll over זה מתי שאני עובר עם העכבר על הכפתור, roll off זה מתי שאני עובר מהעכבר מהכפתור, כלומר, עברתי ויצאתי מהכפתור. גם פה, on release, go to next page. זה הכל. אני יכול ללחוץ פה, אני לוחץ פה על העמוד הזה בשביל לראות את כל העמודים, ולוחץ פה על הפריוויו, אני רוצה לראות מה יצא לי. אני מצטער, שכחתי להוסיף אנימציה. האמת שזה יצא לי, אבל שכחתי להוסיף מעברי עמוד. אז כנראה כרגע הוא לא עושה עדיין כלום. מה שאני רוצה לעשות, אני הולך לאנימציה, ל-Page Transition, Interactive, יש לי את זה פה, Page Transition, כלומר מעברי עמוד, ואני יכול לבחור פה איזה מעבר עמוד אני רוצה. אז יש לי פה כמה מעברי עמוד, בדיוק כמו בפאורפוינט, פה אני יכול לשלוט במהירות, בכיוון. המעבר העמוד הכי אהוב עליי למעשה זה, אבל הוא בשביל SWF, כלומר רק בצורה של אינטרנט לאתרים. זה כמו חוברת כזאת שאני לוקח, כאילו עובר מהעמודים. אני דווקא רוצה אותה. יש לי כל מיני מעברים פה, בצורה כזאת. אוקיי, אני אבחר את זאת, כי אני רוצה לייצא SWF. ויש לי פה כפתור כזה קטן, הכפתור הזה אומר להכיל את זה על כל הדפים שלי. הנה, יש לי את זה פה. כלומר, יש לי את האינטראקטיביות על כל העמודים. עכשיו אני הולך לפייל, אקספורט, ו-SWF. אוקיי, SWF זה האינטראקטיביות. נעשה את זה על השולחן העבודה, ונעשה, נקרא לו חוברת, או workbook. הוא שואל אותי כל העמודים, כן, כל העמודים, אני יכול לייצר רק עמודים נבחרים, או כל העמודים. אני יכול להגדיר לו שהטקסט יהיה בצורה של טקסט, או שהטקסט יהיה בצורה של צורות, outlines, או בצורה של פיקסלים, להפוך את הטקסט לפיקסלים. פה יש לי את הרזולוציה, פה יש לי את ה-JPEG, פה אני יכול לבחור האם התמונה תייצא כ-JPEG או כ-PNG, מה האיכות של התמונה, אני בוחר במקסימום. פה הרזולוציה, אני יכול לעשות 72 או 96, מה שכן שזה הופך את הקובץ ליותר כבד, ואם אנחנו עושים את זה בשביל האינטרנט זה לא תמיד כדאי. אז בסדר, אני כרגע לא הולך לשנות פה שום דבר, אני לוחץ לו על אוקיי. אוקיי.
ובואו נראה מה יצא לנו. הנה הוא עובד על זה, הוא פותח את זה בתוך הדפדפן. וקודם כל, כמו שאתם רואים, אני מתקרב עם העכבר, גם אם לא היו לי את הכפתורים, אתם רואים, יש לי מין פינה כזאת, כמו חוברת, אני יכול לגרור את זה, ופשוט לדפדף, או להקליק, ואני יכול לדפדף בזה. אוקיי? אותו דבר אני יכול לעשות עם הכפתורים, אבל גם אם לא היו לי כפתורים, קדימה, אחורה, הייתי יכול לעשות חוברת אינטראקטיבית. פה זה כבר הסוף. כן, אני יכול למשוך, לגרור, ממש כמו חוברת כמו עיתון כזה. אני יכולתי להוסיף פה איזשהו אפקט גרפי כדי שיראו את הפס ביניהם. וזהו, זה פורמט של SWF, זה נמצא בתוך HTML, הקובץ זה Workbook HTML, כלומר מוכן לאינטרנט, אני יכול להטמיע את זה באתר, אני יכול לעשות פה כל מיני כפתורים ולעשות פה סרטונים ולעשות מזה ממש חוברת אינטראקטיבית ואפילו אתר אינטרנט קטן.